בוקר טוב! היי, שבוע טוב לכולם. הלן. היום בטוק שואו שלי ושל גבי. הופ. סתם, אנחנו מדברות על ההשקות של סוקו, על הניקויים של סוקו. אנחנו עושות את זה מראש עכשיו, כי בשבוע הבא הולכת לצאת הפצת משפיענים מאוד גדולה. אז השקנו בעצם, הגיעו אליכם למדפים, 6 ניקויים, והם הולכים לצאת לבערך 100 עיתונאיות ומשפיעניות בקופסה הזו, ביחד עם הקשת. אני שוב ממליצה להצטייד בקשת. מי שחסר למלאי מיד להצטייד, כי היא נכנסת למלאי והיא מיד מתחסלת. אש, הולך אש בחנויות הקשת הזאת. והמון בנות קונות אותה. אפילו הבנות שלי אמרו לי, למה אין? בביאליק. זהו, אז צריך לשים לב להצטייד, כי אנחנו לא תמיד על החלוקות. עכשיו, אני מקווה שכולן יודעות שהיא עשויה מגבת, ואז שמים אותה ורוחצים איתה את הפנים, וזה, היא מתייבשת, וגם אפשר לחבס אותה. וחוץ מזה יפה, בצבעים של סוקו. מהממת. אוקיי, אז בואו נדבר קצת על קמפיין הניקויים שלנו ועל סדרת הניקויים. אז קודם כל אנחנו עולים בקמפיין גם בהפצת משפיענים וגם בקמפיין ממומן, גם במסכים אתם תראו את הפרסומת החדשה, את הסרטון החדש שמציג את כל הפריטים. אז מה בעצם יש לנו כאן? המוצר הראשון הוא שם הניקוי, מואשר בחומצה הילרונית, אוקיי? אנחנו נורא נורא into glow, אז זה, גם, זה שמן שנוח לנקות איתו את הפנים, אבל הוא גם נותן מין ממש dewy finish כזה, ממש מין גימור בוגק כזה. וכן, לא. של שמן. איך עושים אבל עם הידיים? כן, אפשר עם הידיים, אפשר על פת כותנה, אבל חבל כי הוא יספוג את השמן. אז בגדול אפשר להשתמש במוצר הזה על הידיים. שימו לב שמאוד מאוד השתדלנו, גם בשמן, גם כמובן במים המיסלריים, גם בקצף וגם בג'ל, כולם יש לנו הצוויה שהם מתאימים לפנים, לעיניים ולשפתיים. אז כל צרכנית שמגיעה ורוצה לקנות מסיר איפור, יכולה לקנות את כל אחד מאלה ובעצם להסיר מכל הפנים כולם. אבל okay. רגע, שירן, אז אנחנו כביכול על פנים רטובות עושות עם השמן או על פנים יבשות? אפשר גם וגם. אוקיי. Okay. אני חושבת שכאילו האפקט תהיה יותר, ככל שהפנים תהיינה יותר רטובות, האפקט של השמן יהיה פחות מורגש, אבל זה לא באמת משנה. קודם כל, על הכל יש הוראות שימוש. ומורידים אותו אחר כך במים. כן, מורידים אותו, שוטפים אותו, שוטפים אותו okay. כמובן במים, ובגדול אנחנו מדברים כאילו על כבר על תקופה שכאילו הניקויים, אנחנו כאילו כבר כמעט לא משתמשות רק בניקוי אחד. תחשבו שאנחנו נגיד רוחצות את הפנים בקיור או באמבטיה, ואחר כך אנחנו מעבירות שוב טונר או מים מיסלריים, כאילו בכל מקרה יש שימוש ביותר, ביותר מפריט ניקוי אחד. ופה אנחנו מציעים 6. וזה חומצה הילרונית. כן, יש מושר בחומצה הילרונית. המוצר הבא הוא מים מיסלריים. אוקיי, שגם הם מואשרים בחומצה הילרונית, יש פה גם תמציות של מרווה ומליסה להפגעה של האור. כמו בכל המוצרים בסוקו, הכל כמובן מיוצר בקוריאה. אז יש כאן מים מיסלריים שגם הם מואשרים בחומצה הילרונית, אין לי הרבה מה לספר עליהם, אתן יודעות, כאילו, מים מיסלריים זה מים מיסלריים, זה פשוט היה חשוב לנו שיהיה לנו בסדרה גם מוצר כזה שהוא אלמנטרי בסוקו, סליחה, אלמנטרי בניקויים. המוצר הבא הוא מוצר, גבי זה הפוצה. אוקיי, רק פותחת ככה. טוב, זה סגור. יש הוכחת פתיחה, תשימו לב, אם כבר גבי פתחה לי את ההפצה, אז שימו לב שיש לנו שתי הוכחות פתיחה, יש מדבקה, אבל אל תדאגו, גם אם לקוחה מתעסקת עם זה, כי גם בפנים זה סגור. אי אפשר לפתוח את זה. אוקיי? אז גם לא עם זל. גם לא עם זל, נכון. עכשיו, המוצר הבא הוא שמן ניקוי יותר מרוכז, בעצם סרום שמן שמואשר במלח ורוד. וואו, איזה מהמם. זה מוצר שראינו בפיקסי ומאוד אהבנו ועשינו כמוהו. הוא גם נותן, כאילו המלח ורוד הוא כאילו סוג של מינרל. פחות מזה זה יפה. אז זה שמן קצת יותר מרוכז מהשמן עם החומצה ההילרונית. גם שמים על כפות הידיים. קצת מלפפים אותן ובעצם מנקים את הפנים. אתם רואות? זה מאמן. ותדעו לכם שהוא נמכר מאוד יפה, ממש כמעט כמו יתר הפריטים. כאילו חשבתי שזה יהיה הפריט הכי חלש, אבל לא. כנראה שהלקוחות מתלהבות גם מהצורה וגם מזה שיש בו את המלח. וכאמור, יש מוצר דומה לזה לפיקסי. בואו גם לניקוי. כל הסדרה היא לניקוי. כן, סדרת ניקוי. תשימו לב. אוקיי, המוצר הבא הוא בלם ניקוי, קטיפתי. טוב, כבר הרסנו את ההפצה הזו, אז אני אבוא לפתוח את זה.
בלם, כמו הבלם האגדי האיקוני של קליניק, ה-Take the Day Off, יש המון בנות שאוהבות לנקות את הפנים בבלם. יש בזה גם משהו מאוד גרפי, לוקחים קצת ומורחים על כל הפנים. האמת שזה גם נועה, אני אוהבת לנקות ככה. נכון, והבלם הזה, שוב, יש פה הוכחת סגירה. יש כמובן הקופסה מגיעה סגורה, וגם פה יש, ואתן יכולות לראות שהוא ממש בלם עיוורות כזה, ורדרד בצבעים של סוקו. גם גבי, אנחנו לא, השתדלנו מאוד שהסדרה תהיה כמעט נטולת ריח, אבל עדיין יש לו ריח כזה עדין. אז ברגע שהוא מגיע, נוגע במים, נוגע לו מין מרקם חלבי כזה, ואנחנו יכולים להסיר את האיפור מכל הפנים, והוא גם מאוד, בגלל שהוא כזה מאוד לשס כזה, מאוד עסיסי, אז הוא גם משאיר את הפנים מאוד לחות, עם הרבה לחויות. אחרי זה, בדרך כלל ניקוי, לניקוי יש נטייה לייבש את הפנים. יש בו גם תמצית פירות אדומים ופירות הדר, והוא גם מאוד, מאוד אינסטגרם אוריינטד כזה, בזה שהוא ככה ומוד ויפה. אני בעצמי מאוד אוהבת להשתמש בקרם, כי יש לך שליטה ומוליד לך טוב גם מהעיניים, את המסקרה. נכון. ואז עם טישו פשוט מנקים, ואז סולקים לשלב השני. עם טישו עם אגבות קלין סקין של לייף. מהדיבות המעממות, אני האמת הגדולות חוזרת אותן לחצי. גם אני. כמנקיות. נכון. אז בן זה סוג של צרכנית, אוקיי? זה ממש סוגים של צרכנית. אחת אוהבת לנקות בג'ל, אחת בקצף, אחת בבן. גם בן יש לכן להציע. המוצר הבא הוא קצף. שוב, גם הקצף וגם הג'ל הם לפנים, לעיניים ולשפתיים. אתן רואות, משאבה, יכול להיות שזה מתאים ללקוחה שהיא קצת יותר צעירה אולי, אם היא מחפשת מישהי שאוהבת מרקם יותר קליל, עם משאבה כזו חמודה ונוחה לשימוש, מנמנה כזאת. ממש למבטיה. כן, קצף כיפי, קליל, לניקוי קצת יותר, הוא לא עמוק כמו שהבלם ינקה, אבל אתן יודעות, זה יום יום, אם זה מישהי שלא מתאפרת או שהיא עושה ניקוי בבוקר אחרי תכשירי הטיפוח של הלילה, גם הוא כאמור מתאים לפנים, לשפתיים ולעיניים. מהמם. כן, קל לשימוש. כן. זה נוח שיהיה במקלחת תוך כדי. נכון, נכון, האמת שכן. זה מוצר מקלחת כזה קל, או גם ליד השידה, לא משנה. ליד הקיור. והמוצר האחרון שיש לנו ממנו גם ורסיה של 125ml וגם ורסיה של 30ml שכבר נמכרנו מאוד יפה, הוא ג'ל הניקוי לפנים, לעיניים ולשפתיים. גם פה יש, אני לא יודעת אם פתחתן, אבל יש כמובן, הם מגיעים אטומים, ויש אותו גם בגדול וגם בקטן. כמו הקצף, שני אלה מוצרים יחסית יותר בסיסיים, אבל שעושים עבודה, מנקים, הוא מוצר שמנקה מעולה. אני יכולה להגיד לכם שאני... לשילובים פה אני ממש אש, ממש אוהבת את ה... כן. השילובים מאלפים. אתם יכולים להשתמש הכל עם הכל, לערבב אותם, להציע ללקוחה שילובים שמתאים לכל אחד, פשוט כן, לכל רגע, אחד. אני רוצה להגיד עוד משהו על הג'ל. אני מאוד מאוד אוהבת את הסבון של דיאדרמין, התה הלבן. אנחנו כבר לא מוכרים אותו, אבל בעיניי הוא היה הניקוי הכי טוב שהיה לנו בג'ל, כאילו בשפופרת, במקלחת. הוא ממש, הוא מוריד מעולה. ולקח לנו המון המון זמן למצוא פורמולה דומה, ואני חושבת שזה הכי דומה שהצלחנו לייצר. אני אוהבת ג'ל שאת מנקה והפנים מרגישות נקיות אחר כך. יש מוצרים שאת מרגישה שאת צריכה לשלוף את הפנים אחר כך, כי הם אולי שומניים מדי. כי הם הרבה לחויות. נכון. בפה את מרגישה מתוח, נקי, פרשי כזה. כמובן שמי שרוצה את התחושה היותר עשירה בלחות הזו, אז הבל מתאים לו, וכמובן השמנים. ויש לנו, אני מזכירה, את המגבות היבשות שלה שיכולות להשתלב עם כל אחד מתכשירי הניקוי האלה, או לניקוי או לשימוש מעל. אז זהו, יש לנו 6 ניקויים, אנחנו עולים בקמפיין, אנחנו עושים את ההפצה בשבוע של ה-25 לחודש. זהו, מהמם. בהצלחה. מקסים, יאללה, באמת, ניקויים לכל אחד. תהנו.